זה הוא לא בוחר להוא. מה הבנתם? מה אתה לא הבנת? אני יכול לשאול, כאילו אם נגיד אני הולך ברחוב ודרס אותי אוטו, זה בבחירה שלי? ואני מחלתי את זה? כשאתה אומר שלי, למי אתה מתכוון? תסביר לי למי אתה מתכוון שאתה אומר אני ואני אסביר לך לא לשם, לא לדני ולא לאפריים לנשמה שלי, אני לא יודע איך לא הנשמה שלך זה עדיין לא, לא, היא לא בחרה את זה הישות הזאת ש... לא, לא, היא לא בחרה אני, אז למי? הישות, הנשמה שלך היא הכל אתה הכל אני הכל, זאת אומרת אני בחרתי שהאוטו ייכנס לי? אם אתה הכל אז האוטו נמצא בתוכך. האוטו, אם אתה הכל, תסתכל, תסתכל. אם אתה הכל, הכל, אז איפה האוטו נמצא? בחלום שלי, בתוכי. בתוכך. אז אתה בחרת שהוא ייכנס בשאול. אבל יש הרבה אוטוים בחלום שלי. אתה, אם שואלים אותך מה אתה עובד, תגיד יצרן מכוניות. רבי נחמן אמר משפט יפה, אמר שיש לאדם לב לא שייך אצלו מקום. אם, כי מישהו פעם בא להתלונן לרבי נחמן, אמר לו, אתה יודע, לא מתאים לי המקום הזה. אז רבי נחמן אמר לו, מי שיש לו לב, לא שייך אצלו מקום, כי הוא מקומו של עולם ואין העולם מקומו. אם אתה, אם היה לך לב אמיתי, אם היית מנקה את הלב שלך, היית חווה, זה לא שאתה בתוך העולם, או שהעולם בתוכך. אתה נמצא מחוץ למקום ולזמן, וכל הזמן וכל המקום נמצאים בתוכך. אז איך אתה יכול להגיד, לא מתאים לי להיות שם? אתה בתוך עצמך. אם היית חווה שאתה בחוץ, אז מה זה לא מדהים לשם? אין למה, אבל אף על פי כן, אנשים עוברים דירה. עכשיו למה? כי יש צמצום, אז בצמצום אתה כן עובר דירה. מה זה צמצום? אם נגיד תהיה עכשיו שריפה, עכשיו תהיה שריפה, אני אברח. אבל למה אתה בורח? למה אתה בורח? אם הכל קורה בתוכך, אז למה אתה בורח? למה? אז אני מסביר לך. אתה בורח, אני נגיד אברח, כי אני בחווה של צמצום, כי אני כאליעד בוחר... כי אני כאלוהים בוחר שאליעד יברח מהאש. זאת אומרת, יש כל מיני פרספקטיבות, אבל השאלה היא התודעה שלך עד כמה היא באמת מפחדת מהאש או לא. יש בן אדם אומר, אין מצב שאני נשאר פה. יש בן אדם אומר, לא, אני יכול להישאר פה לנצח, ואף על פי כן אני עובר. יש את השאלה, משהו שואל למה... רגע, הבנתם? לא, לא, לא. יש בן אדם שיש אש, הוא בורח. אתה שואל אותו, למה אתה בורח? רגע. כן, הסביר לך. יש בן אדם שיש אש, הוא בורח. אומרים לו, למה אתה בורח מהאש? רגע, הוא אומר, מה זאת אומרת למה אני בורח מהאש? מה, אני רוצה שיש לי שרוף אותי? אנשים רגילים. אבל מי שיש לו קצת שכל, מביא רגע, אבל מה אתה בורח מהאש? הרי האש נמצאת בתוכך. אתה, איפה אתה בורח? מה אתה בורח? אתה והגוף שלך וכל החדר הזה וכל העולם הזה נמצא בתוכך. לאיפה ברחת? מי ברח? איך ברח? אוקיי. תבין? עכשיו... אבל אם אתה מבין שאתה זה העולם, אז למה אתה בורח? תשובה, אתה לא בורח, זה העולם גורם לך לברוח. לדוגמה, זה גם תשובה. זאת אומרת, העולם אומר, ואני מייצר את העולם. שאתה אומר, אני... האלוהים, עכשיו, אני לא... אז מה השאלה? אתה שואל, אם אתה מייצר את העולם, איך זה שאתה לא מצליח לחבות את השריפה, נכון? כן, אותו דבר. תשובה, תשובה. שאול לא מייצר את העולם. זה שמעלה מייצר את העולם. שהוא אתה. שהוא אני. תראה, תראה, תקשיב, כשאתה אומר אני, אתה מתכוון לזה. נכון? אני לא מבין את האני שאתה אומר, אני לא יודע מי אני עכשיו. תסתכל, תסתכל. תסתכל, אני שואל לך שאלה, אם עכשיו יורד גשם, מי גורם לגשם לרדת? העולם שלי. מי אתה חושב? עזוב, לפני, עכשיו תחזור שעתיים אחורה ברצף. עכשיו אתה הולך ברחוב, ילד שואל אותך, תגיד לי, מי עשה שיהיה רעידת אדמה? מה אתה אומר לו? לפני שהגעתי לפה? כן. אלוהים. אלוהים, יפה, אני אגלה לך סוד גדול, זה אתה. עכשיו, כשאתה אומר אני, תתכוון לאלוהים. תחשוב שאתה אלוהים ואתה אומר אני. תחשוב שנייה שאתה אלוהים. Okay. תגיד אני, כאלוהים, מה אתה מרגיש? לא, אלוהים, אתה מרגיש, תחשוב שאתה תגיד אני ותתכוון לאלוהים. אני לא יכול להיות כזה, אבל. אבל זה אתה, לא שאתה לא יכול להיות, בכלל זה אתה בכלל. אני לא מבין, אני לא מבין פה כלום. מה אתה לא מבין? איך אני יכול להיות אלוהים? לא, לא, אני לא אומר שאתה אלוהים. אני אומר שתדע לך שאתה זה אלוהים. לא שהגוף הזה, בסוף, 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 בסוף זה גם אחד. כי גם אתה עצמך אלוהים. בסוף זה אחד. אבל לפני האחד, קודם כל תבין, אתה יודע מי אתה? אני עכשיו יודע כלום. אתה יודע, אז אני אגלה לך מי אתה, אתה זה אלוהים. נכון שסיפרו לך, אתה רק התבלבלת וחשבת שאתה בן אדם.
אני חלק, אני אסתכל, אני אגיד לך במילים אחרות, אני חלק באלוע ממעלה, ככה אני מכיר את זה. אתה לא חלק, אתה הפאזל עצמו. אז אני, או זה, מילאת אותי עוד יותר עכשיו, בסדר, אבל הבאת לי בונוס, אני הכל. אבל אני לא יודע, אני לא יכול להוריד את הגשם, זה לא בזכותי. אתה מוריד את הגשם, כחלק אתה לא מוריד את הגשם, אתה אבל מוריד את הגשם בפועל. אם אתה תחווה את הכל... אם אני, איך אני יכול לחוות את החוויה שאני הכל? אם תהיה משוכנע שאתה הכל, תחביש, אתה הכל. אתה גם חלק וגם משלם. אם כשתראה מולך אריה רץ, אתה תבין שאתה מפעיל אותו, אז אתה תחווה את זה אחרת. אני אגיד לכם את זה עוד יותר. אם כשתראה מולך אריה רץ, לא תדע מי מפעיל אותו, ולא תדע מי מפעיל את עצמך, ולא תדע אם אתה קיים, ולא תדע אם אתה לא קיים, גם תחווה את זה אחרת. אז אתה תחווה את זה, את האלוהים הראשון. הבנת מה אמרתי? כן. אני אמרתי לו, אם אתה תדע שאתה מפעיל את האריה, אתה חווה את זה פרספקטיבה שלנו. ואם לא תדע שום דבר, בכלל אתה חווה את זה אחרת. זהו, זה מה שהחווה שלי הייתה עדיין סוג של מפעילות. כי הגשתי, אני מפעיל את האריה. אם לא תדע אם יש אריה, ולא תדע אם הוא רץ, ולא תדע איך הוא רץ, למה הוא רץ, מי רץ, למה רץ, לא תדע שום דבר, אז בכלל חווית את זה אחרת. כי אני לא יודע שאתה בכלל ייחד לך את הכל. ייחד לך את כל הצורות. זה מה שאמרנו, שאם לא תבין כלום, שאם לא תבין כלום. אני לא תבין באמת, אבל זה אני בזה. שעוד דמין, הבנת איפה. אתה תקרא לי שעוד. יחד שי. הוא לא קרא לך, הוא קרא למישהו אחר. קראתי לעצמי. אז הבנו? המשכנו הלאה. ומצד האמת, בעמוד 193 למעלה. ומצד האמת של המציאות שלנו, שנמצאת מחוץ לחלום, מנקודת המבט הזו לאדם שנמצא בתוך חלום, אין שום בחירה חופשית כלל, אלא כל מה שהוא חושב, מרגיש, רוצה, עושה וכולי. זה הכל ביטוי של מחשבתו של האדם שחושב את החלום. ואפילו ישותו העצמית אין לאדם שנמצא בתוך החלום. תתרכז על זה, ואפילו ישות עצמית. ואפילו ישות עצמית, אפילו ישות עצמית אין לאדם שנמצא בתוך החלום. כי גם ישותו העצמית של האדם שנמצא בתוך החלום, אפילו ישותו העצמית לא באמת קיימת כישות עצמית, אלא היא רק ביטוי וחלק של ישות אחרת, שהיא המחשבה של זה שחושב את החלום. מה זה אומר? זה אומר שמנקודת המבט שלנו, ההוא שבתוך החלום אין לו שום בחירה חופשית. ג'רי יכול עד מחר להגיד, יש לי בחירה חופשית, והוא יכול להתווכח עם תום ולהיים עליו. להגיד לו, אני אעשה לך ככה, אעשה לך ככה. אבל אין לך בחירה חופשית. כמה שאתה עלי, תגיד, אני אעשה לך בחירה חופשית. הכל, וכל מה שהוא עושה, אין לו בחירה. לא רק שאין לו בחירה, אלא אפילו אין לו ישות. הוא אפילו לא ישנו. אפילו להגיד, האם ג'רי ישנו? תום ישנו? הוא נפרה. הוא לא באמת ישנו, הוא רק רצף של תמונות. איפה הוא ישנו? בוא נוציא את הפריים שהוא ישנו. הוא לא ישנו. מה ההבדל בין אלה לג'רי? בוא נגיד שנוציא פריים. אתה יכול להגיד, הוא כן ישנו בפריים. הנה, נוציא פריים, תראה אותו. אבל זה לא נכון. כי בתוך הפריים... לא, כי בתוך הפריים עצמו, עכשיו בוא נחפש, באיזה נקודה נמצא ג'רי? אם תלך על... אם תיקח את הפריים עצמו ותחלק אותו לכל הנקודות שלו. כן, אבל אם הפריים עצמו ממש תחלק אותו לרגע אחד, ממש לרגע אחד. בפריים, הפריים זה בעצם רגע, וברגע אתה כן נמצא. אבל ברגע אחד, במקום אחד, אתה לא נמצא. איך אתה יכול להימצא ברגע אחד? אם עכשיו... אם אין לך מה להשוות? ברגע כן. ברגע כן, כי אתה משווה אותו בספייס של המקום. בספייס, אבל אני מדבר עליהם. אם נגיד ניקח עכשיו סרט. סרט. הבנתי. ונוציא פריים אחד, אתה תראה עם ג'רי בפריים אחד. זה אני מבין. אבל זה לא באמת ברגע אחד, כי זה בכמה רגעים, כי אתה מסתכל על מקומות שונים בתוך ה... אבל זה בתוך מקום בזמן. בתוך התמונה. רגע, אבל אם אתה תיקח... רגע, אותו דבר. שנייה. אני אקח פיקסל בפריים, איפה ג'רי נמצא? אין ג'רי. זה כמו עם העגלה, אתה מפרק אותה. אם תיקח מקום וזמן אחד, אתה לא נמצא. אבל אני מדבר עלינו. מה עלינו? כי זה פריימים כל הזמן, שמחוברים. רק שאתה פריים כל הזמן. בפריים אחד גם אין תמונה, בפריים אחד אתה יכול לראות רק פיקסל. במקום וזמן אחד יש רק פיקסל. אתה לא יכול במקום וזמן אחד לראות יותר מפיקסל. איך אתה יכול לראות במקום וזמן אחד, אם נניח להחליט את זה למקום וזמן אחד? אין לך מקום הזמן, אין לך כלום. אתה רואה נקודה. גם לא נקודה. נכון, אתה לא רואה שום דבר, אתה לא רואה שום דבר בעל משמעות. הלאה. אז מה אמרנו רגע? אז אמרנו שגם אין לו ישות עצמאית. למה? כי הוא לא באמת קיים, וזה רק ביטוי של ישות אחר, אוקיי, ובנוסף. ובנוסף, בנקודת המבט של העולם שלנו שחיצוני לחלום,
הרי שמצד האמת יש לאדם שנמצא בתוך החלום בחירה חופשית מלאה על כל מה שקורה לו בתוך החלום. כי כל מה שקורה לאדם בתוך החלום זה כל התגלות רצונו ומחשבתו של האני האמיתי של האדם, שהוא זה שחושב את החלום ושהוא נמצא בתוך העולם שלנו. תמשיך. וכאשר קורה לאדם איזה דבר נגד רצונו בתוך החלום, נדמה לו שלא הוא זה ששולט באירוע, באדם לא מבין שהוא עצמו זה שעושה את כל מה שקורה בתוך החלום, ושאין שום דבר שקורה שקיים וקיים ושקיים בתוך החלום בלי שהאני הגדול יותר של האדם ירצה בעצמו שהדבר הזה יהיה קיים ושהאירוע יתרחש. יפה, עכשיו תאר לעצמך נגיד שאתה הבימאי של טום וג'רי. עכשיו פתאום יוצא לך ג'רי ומתחיל להתלונן, למה עשית ככה? למה עשית ככה? אתה אומר, סליחה, מי אתה בכלל? עכשיו, אבל, ואתה אומר, אם היה לו רק שכל, הוא היה מבין שזה, שהוא עושה את זה. כאילו, כמי הוא? זה אני קיים, אז אם אני קיים... לא יודע, אם ג'רי היה קם ויוצא ואומר לבמאי, למה עשית? לא, לא, רגע, איך הגעת לפה? למרות שזה לא הגיוני, כי אם הוא יצא, איך הוא יצא? כן, אתה אמר לו. כן, לא, אבל במה גם צריך להגיד לך צא לחוצה תתלונן. כן. אבל אני בא להגיד שבעיקרון, אבל אני בא להגיד בעיקרון, מצד החיצוני, הראש שבתוך החלום, מה אתה אומר שאין לך בחירה חופשית? הרי אתה לא קיים, אם אתה לא קיים אז אתה חולם, אם אתה חולם אז יש לך בחירה חופשית על הכל. אתה לא יכול לדבר כאילו. כאילו אתה כלום. לא, אבל אם אתה כלום... כלום, לא, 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 אבל אם אתה כלום, כלום, אז יש רק את הבימאי. אבל הוא משהו, אז. אבל מצד עצמו הוא הכל. ומצד הבימאי, אם הוא מתייחס לבימאי, אז הוא כלום. כן. אבל הבימאי יוצר אותו. אנחנו מדברים עכשיו בנקודת המבט של הבימאי. בנקודת המבט של הבימאי, אין לו שום מחשבה מה אתה חושב בפנים. נכון. הוא לא עושה מה אני חושב, מה אני רוצה. זאת אומרת, מבחינתו, מה שג'רי רוצה, זה מה שהוא רוצה. אז מי זה? כמו שאני אשאל אותך לדוגמה, נגיד שעכשיו ילד מסדר את החיילים בפאזל, נגיד לו, תגיד לי, למה בלגו, סליחה, למה אתה שם את החיילים פה ולא שם? הוא אומר, זאת אומרת, זה מה שאני רוצה, נכון? ואם החייל יגיד לו, החייל לא יכול להגיד לו, אבל הכוונה היא כל מה שיש בתודעה החיצונית, זה מה שאני רוצה. זה רצוני. אני רוצה ככה, ככה רוצה, מה לעשות, זה מה שאני רוצה. אבל את לא משוכנעת שזה את. את אומרת, לא, אבל זה לא אני. אבל אם את משוכנעת שכל מה שקורה זה את רוצה, זה חוויה אחרת. לא, לא שמה העניין שלי. אני לא מבינה משהו אחר, אבל לא יודעת אם זה המקום פה. הבמאי הזה, כן? נו. הוא משפיע לתוך התמונות. הוא מחליט להם תוכן. גם לצאת מתוך התמונה ולהתלונן, וגם להיות לפנים ולחשוב שם. הוא משפיע את כל התוכן מתוך עצמו, נכון? נניח. אבל באחדות, שיש את הכל ביחד, אז האחדות לא מופיעה לנו עכשיו מקרינה מבחוץ אלינו. למה לא? כי הכל קיים. היא מקרינה צורות שונות בכל פעם. נכון, את אומרת, אנחנו לא השתקפות של האחדות. באחדות יש הכל, ופה יש צמצום. נכון, אנחנו השתקפות חלקית. בשביל זה יש נפרדות. זה למה?